מרכז חינוכי ברכה פותח את שעריו בבית חולים רות לילדים לתיווך תהליכים רפואיים, ואומר פרוצדורות רפואיות שהילדים עוברים בבתי החולים. ילד מגיע אלינו לבית החולים, עובר פרוצדורה מסוימת, גסטרו, נוירוכירורגיה, קרינה, מלא פחדים, מלא חששות. והתפקיד שלנו בצוות החינוכי טיפולי של בית הספר, מרכז ברכה, הוא לנסות להביא את הילד למקום שרמת החרדות תהיינה פחותות, שהוא ידע שלפני שהוא נכנס לבדיקה הפולשנית, המצב הוא לא כל כך נורא. הפרויקט הזה הוא פרויקט שנעשה בשיתוף עם בית הספר ברכה. זה פרויקט שנקרא תיווך תהליכים. הילדים שמגיעים אלינו גם כך מגיעים במצב נפשי לא פשוט, מאוד קשה להם, כואב להם. הם באים מטווח גילאים של מ-0 עד 21, לא לכולם. יש חוסן נפשי או תמיכה כזו או אחרת. כאן אנחנו נכנסים לתמונה. אנחנו פותחים בפניו יחידת הוראה פדגוגית שכוללת את התחומים שהוא הולך לעבור בפרוצדורה, מפשיטים לו באביזרים, כמו שאתם רואים שנמצאים כאן על השולחן, דפי עבודה, חומרים שהוא יכול לגזור ולהדביק, ולהבין את המהות ואת המשמעות של הפרוצדורה. אנחנו עוטפים את הילדים ותומכים בהם מהבחינה הזו שאנחנו יכולים לתווך להם את התהליכים של הדברים שהם אמורים לעשות. ובדרך הזאת מאוד, מאוד נוח להתמודד ולהפחית את רמת החרדה, להפחית את רמת הפחד.